בוקר טוב ושבוע טוב ומבורך, בעזרת השם חורף בריא לכל הציבור. אני גם מצטרף למה שהרב קצין אמר, ואנחנו מקדישים את השיעור לרפואתו של אבי אברהם בן צילה, וגם נערה בצימה, לרפואתה של נערה בצימה בתוך שאר חולי עמו ישראל. השבת בבית הכנסת בירכנו את חודש מר חשבן, שיחול בעזרת השם ביום שישי וביום השבת קודש. יום שישי ושבת, ראש חודש מר חשבן. ותמיד, הרבה פעמים כשאני מדבר בדרשות, אני מזכיר את מה שלמדנו בגן, שחודש מר חשבן נקרא מר חשבן, מר מלשון מרירות, כי זה חודש בלי חגים, בלי שום אירועים מיוחדים, חודש אפור כזה. אחרי כל מה ש... למרות שלי באופן אישי, זה לא חודש מר, זה גם היום הולדת שלי וגם היום הנישואים שלי, אז... אז ככה אני תמיד אומר, וכידוע אני גם הזכרתי כמה פעמים שיש הרי לכאורה עוד חודשים שאין בהם חגים ואירועים מיוחדים. ניקח למשל את חודש אלול, שאין בו שום דבר. יש פה סליחות, בסדר? זה לא הופך אותו לאיזה חג או משהו. אז חודש אב ותמוז אני לא אומר, כי בעזרת השם הוא יהפך לססון ולשמחה ולמועדים טובים, הצום הרביעי והצום החמישי. אבל יש עוד כמה חודשים כאלה. אז כן, אז מתרצים ואומרים שחודש חשוון הוא מגיע אחרי חודש תשרי. אחרי חודש שופח וחגים, אז מרגישים את המדידיות, ולכן הוא מר חשוון. חודש אלול לא מגיע אחרי... הוא מר, כן. טוב, תמיד שאני אומר את זה, בתוך השיעור, או אחרי השיעור, או אחרי הדרשה, ניגש אל אחד מן המלומדים, של אחד מהמלומדים שבמשתתפים, ותמיד אומר, אבל כבוד הרב, בכלל, השמות של החודשים, זה לא בכלל שמות יהודיים, זה שמות פרסיים, הרי בתורה, אם תשימו לב, לא מוזכר בכלל השמות של החודשים, רק החודש הראשון והחודש השביעי. החודש הזה לכם ראש חודשים, מחודש ניסן סופרים את החודשים, ורק מהנביאים שהיו בתקופת בבל, בדניאל, וזה שמה, ובמגילת אסתר, שמה אנחנו רואים החודש 11 וחודש אדר, שמה אנחנו רואים שמתחילים להזכיר את השמות של החודשים, כי זה לא שמות עבריים בכלל, לא שמות יהודיים, ולכן יש באמת הסברים אחרים למר חשבן. מר חשבן, או מלשון מר, כנראה מר זה לשון של טיפה. אם מר מדלי, אמרנו בתפילת הגשם, אז זה לשון של טיפה, ובחודש הזה, בעזרת השם, אנחנו נתחיל לא רק להזכיר, אלא גם לבקש את הגשמים שיבואו. אז מר מלשון טיפה, שזה הזמן שהגשמים בעיתם. ואגב, בברכת החודש אמרנו כבר, ולגשמים בעיתם, חודש כבר שמתחילים בו הגשמים, בזמנם, החל מזין במר חשבה. ויש עוד מסבירים, שמר חשבה, אז בכלל צריך לקרוא את זה בניקוד אחר, זה מר חשבן. כלומר, מלשון שפתיים רוחשות, מרחשבן שפתותי, שהשפתיים עדיין מרחשות ודובבות את התפילות של הימים הנוראים. עדיין הניגונים נמצאים, עדיין, אז זה מלשון שפתיים רוחשות. אגב, יש פה תימנים, איך התימנים קוראים לחודש?
מרח חשוון, יפה. זה מלשון לכאורה, מרח חשוון שפתותי, שהשפתיים עדיין רוחשות ודובבות. הם לא אומרים מר חשוון, אומרים את זה בצורה שונה, יפה. טוב, אז זה הפירושים האחרים, וכאילו מבטלים את מה שהגננת אמרה, שזה לשון של מרירות, כי זה מר. מבטלים את זה כלאחר יד, ככה תמיד. ומה אני יכלתי לענות להם? לא יודע, ככה גדלנו, ככה לימדו אותנו. אז אומרים שזה טוב, טוב, אמרתי בסדר, אבל ככה רגילים. אבל האמת היא שזה לא רק חודש מר חשוון, יש הרבה חודשים שבאים ומסבירים אותם על פי מילים עבריות, למשל חודש ניסן, חודש שנעשו בו ניסים לישראל. כן, ניסן. יש על זה רעיון יפה. מה זה ניסן? זה כמו שאנחנו אמרנו בתפילת יום כיפור, כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון. לא אמרנו כי אתה סולח ומוחל, אלא כי אתה סלחן ומחלן. אז מסבירים ואומרים שיש שור שהוא רובץ, אבל יש שור שהוא רבצן. שור שהוא רובץ, הוא לא בטבע שלו רובץ, אלא עכשיו הוא במצב רביצה, אבל זה לא המהות שלו. אבל שאומרים על מישהו שהוא רבצן, אז אומרים על השור הזה שהוא בטלן, הוא רבצן, הוא לא עובד. זה לא תיאור מצב עכשווי, זה המהות שלו. אז אותו דבר, יש הקדוש ברוך הוא, הוא לא, המהות שלו זה לסלוח לעם ישראל. זה לא שהוא סולח, הוא סלחן, הוא מחלן, זה המהות שלו לסלוח לעם ישראל. חודש ניסן זה על דרך סלחן ומחלן, זה חודש שנעשים בו ניסים באופן קבוע, חודש אשר בו ישועות מקיפות, אמר הפייטן רבי אלעזר הקליר. למה גמרות שלוקחים מילים ליוונית ונותנים להם כל מיני פירוש עברי, אפיקומן, יש כמה כאלו. אפיקומן, זה אפיקומן, זה בסדר, כי כשבאו וחיברו את המילה הזאת, קראו לזה בשפה המדוברת. אבל פה אנחנו מדברים, אבל ניסן על שם נס. מה למשל? לא יודע, דוגמה. פרוזבול, בסדר, נו. אבל זה בול, בול זה עניים וזה, אז קראו לזה כי ככה היה השפה המדוברת שלהם, בסדר, אבל זה לא משתמשים במילים. פה אתה לוקח לכאורה מילה פרסית שזה ניסן, ומסביר את זה על פי מילה עברית שזה נס. מה אתה אומר? מה נקבע קודם, האירועים או השמות? האם ניסן נקבע על סמך זה שהיו ניסים, או בגלל שהיה חודש... מה נקבע קודם השמות? שאלה טובה. מעיין בה. שקוראים למישהו לישמעאל... שקוראים ל... בסדר, זה גם, זה אותו דבר. טוב, נדון בזה. חודש אייר, אומרים לנו אייר, ראשי תיבות, אני השם רופאך. אדר, ראשי תיבות, אני השם רופאך. דלת, זה גם כן, כן. לכן חודש ניסן זה חודש אשר בו ישועות מקיפות, מימין ומשמאל. אני השם רופאך, אני השם רופאך. יש הרבה, הרבה רמזים בכל מיני שמות של חודשים. אז האם כל הרמזים הללו הם בעצם לא נכונים? רק בגדר רעש, אבל הם לא מכוונים לאמיתה של תורה? לפני כמה זמן גיליתי מה שכותב הבני איסוסחו. כותב הבני איסוסחו דבר מעניין. דבר מאוד מעניין, וזה מנטרל את כל הטענה של אותם מלומדים שאומרים מה חשוון, זה רק לשון של טיפה, ולא שייך לשון של מרירות, כי זה עברי וזה פרסי, וזה לא שייך בכלל. למה זה מנטרל? כי כידוע, הרמב"ן, בפרשת בו, לגבי הפסוק, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, הרמב"ן כותב שם שאנחנו מצווים למנות את החודשים, זו מצוות עשה מהתורה לדעת הרמב"ן, לכאורה, למנות את החודשים מזמן יציאת מצרים. החודש הזה לכם ראש חודשים, ניסן זה החודש הראשון, ייתכן שבתשרי נברא העולם, ואנחנו מונים
ליציאת מצרים, החודש הראשון והחודש השני והחודש השלישי והחודש הרביעי. ולכן אין לחודשים שם בתורה, אלא כתוב בחודש השלישי, בחודש השני, בחודש השביעי ואחד לחודש. וממשיך הרמב"ן ואומר שכמו שאנחנו מונים את ימות השבוע לשבת, היום יום ראשון בשבת, שני בשבת, אנחנו צריכים למנות יום ראשון, חודש ראשון ליציאת מצרים, חודש שני ליציאת מצרים, ראשון לגאולה. ושכתוב חודש השביעי, חודש תשרי, זה שביעי לגאולה, ולכן זה נקרא ראשון לכם, כי הוא לא ראשון בשנה, אלא הוא ראשון לנו לזיכרון גאולתנו. ככה כותב הרמב"ן בפרשת בו. ואז הוא ממשיך וכותב, מביא את הירושלמי ממסכת ראש השנה, שמות חודשים עלו עמנו מבבל. כי מתחילה לא היו להם שמות אצלנו. כי בהתחלה היה מניינם זכר ליציאת מצרים. אבל כאשר עלינו מבבל, ונתקיים מה שאמר הכתוב, ולא יאמר עוד חי השם אשר אלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר אלה ואשר הביא את בני ישראל מארץ צפון, אז חזרנו לקרוא החודשים בשם שנקראים בארץ בבל, להזכיר כי משם עמדנו ומשם העלנו השם יתברך. כי אלה השמות ניסן ואייר וזולתם שמות פרסיים, ולא יימצאו רק בספרי נביאי בבל ובמגילת אסתר. ולכן אמר הכתוב בחודש הראשון הוא חודש ניסן באסתר. הפיל פור הוא הגורל, שזה גם כן מילים פרסיות. אז יוצא שלפי הרמב"ן, ברגע שעלינו מבבל, אנחנו כבר יוצאים, עושים יותר זיכרון לגאולת בבל מאשר זיכרון ליציאת מצרים, ולכן אנחנו מבבל מתחילים להזכיר את השמות של החודשים כפי שהם מצויים היום. באמת היום כשאנחנו כותבים תאריכים בגיטין ובכתובות, אנחנו לא כותבים לא החודש הראשון ולא החודש השני ולא החודש השלישי, כותבים חודש תשרי מר חשוון. אגב, מר בחתונות שבעזרת השם יהיו בחודש הקרוב, צריך לכתוב תשובה מר חשוון, לא חשוון, ומר חשוון במילה אחת, זה לא שתי מילים, וחשוון עם וו אחת ולא שני וו. זה ההלכות שכתובות באבן עזר מנקוף כבדל לגבי כתיבת גט ועדי לגבי כתיבת כתובה. ככה כותבים את החודש הזה. מר חשוון, מילה אחת, וגם שבירחנו את החודש, היה צריך להגיד ראש חודש מר חשוון, מילה אחת, וו אחת. אז זה מה שכותב הרמב"ן. אז באמת, לפי זה יוצא שבאמת השמות הללו הם שמות פרסיים שעלו איתנו מבבל. כי ככה קראו לזה בפרס. אבל הבני סוסחור כותב הבני סוסחור, שנראה לי שבוודאי שמות החודשים נתקבלו גם כן מסיני. אם הבני סוסחור אומר, אז לא צריך לשאול מאיפה הוא יודע. זה כמו שהגאון מוילנה אומר, יש הגאון מוילנה אומר כל מיני דברים לפעמים שאין להם מקום. אבל אם הגאון מוילנה אומר, אז הוא המקום. לא, אני לא אסביר לך עכשיו, הכל נאמר מה שכותב הבני סוסחור. הגאון מוילנה כותב, אגב, אם הזכרת, הגאון מוילנה כותב שהטעם שאנחנו עושים את חג הסוכות בט"ו בתשרי, מה קרה בט"ו בתשרי? אז אומר הגאון מוילנה שענני הכבוד חזרו. הוא עושה חשבון. אגב, זה לא כתוב בשום מקום. זה גאון על, על, על מגילת שיר השירים, פסוק ד'. אז כן, אז לא, הוא עושה שם חשבון שביוד בתשרי, אז משה רבנו ירד עם הלוחות השניות. זה שגם ענני הכבוד הסתלקו בחטא העגל, זה גם כן לא כל כך כתוב. אבל הגאון מוילנה אומר שהם הסתלקו והם חזרו בט"ו בתשרי, עושה שם חשבון. עושה חשבון בבוקר בבוקר. בבוקר, יפה, נכון. נכון, אבל זה לא, זה דברים שלא ברור מה המקור, אבל אם הגאון מוילנה אומר, אז הוא אומר. טוב,
אז ממשיך וכותב אבני סוספור, שוודאי שמות החודשים התקבלו גם כן מסיני, רק שהיה לבחינת תורה שבעל פה. הוא מביא לזה ראיה חזקה. אתה שואל מאיפה הוא יודע את זה? הוא מביא ראיה. כי הרי נזכרו השמות של החודשים בתרגום, והתרגום נתקבל בסיני כידוע. אני לא יודע אם מתכוון לתרגום אונקלוס או תרגום מנותה בן עוזיאל, אבל על כל פנים, השמות של החודשים, השמות הפרסיים כביכול מוזכרים בתרגום, והתרגום, אומרת הגמרא במגילה דף ג', זה חלק מתורה מסיני. אלא מה? התרגום הוא תורה שבעל פה, ולא ניתן להיכתב בכתב עד שבאו לבבל. ואז הוא מסביר פה על פי עניינים, למה זה ככה, אבל כל פנים יוצא שאבני סוספור כותב שהשמות של החודשים נתקבלו מסיני וניתנו להיכתב אחר כך רק בתקופה שהיינו בגלות בבל. הרי לך, לפי אבני סוספור, שהשמות הללו הם שמות שורשיים, שמות עבריים, שמות שקיבלנו מסיני, ולכן ודאי שאפשר לומר שמה חשבה זה לשון מרירות, ואפשר לומר שניסן זה על שם הניסים, ונסתלקה תלונתם של אותם אנשים שבאים ואומרים זה שמות פרסים. בסדר, אבל הנה, כותב, והראיה החזקה זה שהשמות הללו מוזכרים בתרגום, והגמרא במגילה אומרת שהתרגום הוא מסיני. יש בשו"ת של הרבי מסאטמר, של הדברי יואל, הוא גם כן מעריך בזה וכותב, שלמרות שהפרסיים דיברו כן, אבל לא נתגלה לבני ישראל שאלו השמות הם מסיני. ואילו לא היו מסיני, לא היו משתמשים הנביאים בלשון פרסיים. אלא מה? זה דבר שהיה מכוסה, כמו כמה ענייני תורה שבעל פה ודרשות חז"ל שהיו מכוסים, עד שהגיע הזמן שנתגלה על ידי חכמי הדור, והכל נעשה יפה ביתו, ואבי שפיר עניין התגלות מן השמיים. אז זה סוג של תורה מסיני שהתגלתה לנו בתקופת גלות בבל. אבל זה תורה מסיני השמות של החודשים. ולכן אי אפשר לבוא ולמחות בהינף יד את כל הפירושים והרמזים שאנחנו מסבירים בשמות של החודשים על פי הסברים בשפה שלנו. חודש תמוז, אומרים ראשי תיבות, זמני תשובה ממשמשים ובאים. חודש אב, אלול בא. כל מיני רמזים. אז יכול להיות שחלק זה באמת דורשי רשומות, אבל לפחות חלק מהם זה באמת עניינים, שמות, שאנחנו יכולים לנסות לפרש אותם לפי השפה המדוברת שלנו, לשון הקודש, ולאו דווקא לפי הלשון הבבלית, הלשון הפרסית. יש באמת הנושא של הנושא הזה של שמות החודשים ומה שכותב הרמב"ן, שאנחנו מחויבים למנות את החודשים לפי מה שכתוב בתורה, החודש הראשון, החודש השני. אז באמת הפוסקים דנו בשאלה האם אנחנו רשאים להשתמש בספירה הלועזית, האם אנחנו רשאים להשתמש בתאריך הלועזי, או שאנחנו מצווים להשתמש, כפי שכותב הרמב"ן, שבמקום לכתוב שחודש, אנחנו נמצאים עכשיו בחודש אוקטובר, שהוא החודש העשירי, לא, החודש העשירי זה חודש שבט. עכשיו אנחנו בחודש השביעי. מה אתה כותב החודש העשירי? לכן באמת יש מן מגדולי ישראל שהקפידו, וככה הרב עובדיה יוסף בתשובה כותב, שעדיף לכתוב, אם אתה כותב בצ'קים תאריך, אז כתוב 1 בספטמבר, 1 בספטמבר ולא 1 לתשיעי, ולא הראשון לתשיעי. אבא שלי היה מקפיד על זה. התרגום המילה אוקטובר בחודש שמיני, דצמבר החודש העשירי, זה התרגום של המילה? אוקטה. אז זה שמיני מהרפורמים. דקה. שמיני ממה? שמיני ממה? ינואר למשהו. מה פתאום ינואר? זה לא ינואר. הרי הם עונים מהלידה של אותו האיש, אז שמיני ממה? לא, לא, לא.
ינואר זה הראשון. טוב. היה שם שינוי. אגב, הציצי ליעזר כותב על מה שכותב הרב עובדיה יוסף. הרב עובדיה יוסף אומר שעדיף לכתוב, כפי שאמרתי מקודם, במקום ראשון לעשירי, ראשון לאוקטובר. ואילו הציצי ליעזר כותב בתוך הדברים, הנה היביע עומר שמציע, כשכותבים לפי מניינם, להזכיר במפורש שמות החודשים שלהם, ולא לכתוב בספירה של החודש הראשון או השני. ואני כתבתי לו, שלפי דעתי להזכיר במפורש שמות החודשים שלהם הוא יותר גרוע. כפי ששמעתי בבירור, שמות החודשים שלהם מכוונים לשמות אלילים. ויוצא איפה שדווקא כשמזכיר במפורש שמות החודשים שלהם, אז מזכיר שם עבודה זרה, ולכן עדיף יותר שיכתוב סתם את המספרים והשנה והחודש שלהם. זה דבר אחד. דבר שני, יש הרבה שכותבים בהזמנות 17 לעשירי למספרה, למניינם. אז ככה גם מציע הרב עובדיה יוסף, והציצי ליעזר חולה גם על זה ואומר, ויזהר שלא להזכיר שהוא לספירת הנוצרים, כגון לסיים בלשון לספירת הנוצרים, אלא יסיים בלשון למנהג הנהוג, שזה המניין האזרחי הנהוג, ומרמז בזה שני דברים. א', שבא להפוקי שאינו מכוון כלל לספירת הנוצרים, לא סופר לפי הנוצרים בכלל. הציצי ליעזר ראה, אם אתה כותב למניינם, הוא ראה בזה גריעותה, כאילו אתה מתחשב במניין שלהם. ושנית, שבא כמתנצל שלא לתופסו כעוזב בזה המניין היהודי, כי בהכרח שהוא משתמש במניין הזה בעוד שהוא המניין האזרחי המקובל וזקוק לו זה לצורכי מסחר וכדומה. כלומר, לדעת הציצי ליעזר לכתוב את המספרים ראשון לעשירי ותכתוב למנהג הנהוג. כלומר, בזה שאתה כותב למנהג לא, אתה מתנצל ואומר, כי אני מבין שהעולם לא מכיר את התאריך העברי לצערנו, ואם היינו יכולים לשנות, היינו משנים, אבל אנחנו מכירים את כוחנו ואת חוסר יכולתנו בנושא, לפחות בציבור הכללי, ולכן אני מתנצל, אבל לא כותב למספרה, מה? זה מספרם שמניינם שאני לא יכול למנות את המספר הזה לפי דעת הרמב"ן. ואם אתה רוצה את החבות, אמר רבן קאי, אבל יש פה גם תשובה של הבאר מוישה, תשובה של מוישה שטרן הדבריצין הרוב, שהוא אומר בישלמה לגבי החודשים, אז בסדר, במקום לכתוב מניין, מספר, תכתוב שם, אוקטובר. הוא הולך בגישה הזאת. אבל מה תעשה עם מספר השנים? הרי זה גם מניין שהם סופרים מאיזשהו אירוע שקרה, יש ויכוח, כן, כן נולד באותה שנה, ארבע שנים לפני כן, זה לא משנה, כן? אבל מה תעשה זה? אז הוא אומר, תכתוב במקום 2017, תכתוב 17. והוא כותב בשוט בר מוישה, כן? הוא כותב, ודע שבוודאי במחאה, צ'ק, שכל אדם כותב, אגב, איך הוא כותב צ'ק? איך הבר מוישה כותב את המילה צ'ק? תף שין, עין קוף. ודע, זה בוודאי בהמחאת צ'ק שכל אדם כותב, צריכים להיות מאוד נזהר לכתוב למשל חודש נובמבר, יום ג' או ד' וכיוצא בזה, אבל לא לכתוב תחת חודש נובמבר חודש היוד א', כי החודש היוד א' הוא שבט ולא נובמבר, וכן לכתוב דצמבר. כן, אני אגיד לכם עכשיו איך כותב פה נובמבר, נובמבר ודצמבר. ד', עין, צדיק, עין, מם, עין, ב', עין, ר'. דחודש י' ב' הוא חודש אדר ולא דצמבר.
ושכותבים את השנה בצ'ק, בוודאי יהיה נזר לכתוב למשל בשנת 1980. כנראה שהתשובה נכתבה בשנת 1980. לכתוב רק 980 או 80. ומעיד אני על עצמי שתמיד כתבתי רק 80 או 980, ושום צ'ק לא חזר אם היה מעות בבנק. זה לא הייתה הסיבה שהצ'ק חזר. יכול להיות שהוא חזר בגלל סיבות אחרות, אבל לא בגלל הסיבות הללו. היום אני חושב שגם אפשר לכתוב בארץ ישראל, אפשר לכתוב גם את התאריך העברי. אז מקבלים. אז יש באמת מקפידים, וזה יפה. איך הוא כתב מעות הוא כתב, כן. ואז הוא ממשיך וכותב, ותהילה לכל לכל מי שאמרתי לו לעשות כן, קיבלו בסבר פנים יפות, והבטיחו אותי לכתוב כן. ופעם לתימתי הגדולה, קיבלתי מישיבה אחת בארצנו הקדושה קבלה על המעות ששלחתי, והיה כתוב תאריך הנוצרי, וגם חודש אוקטובר. והחזרתי המכתב וכתבתי להם להראות לגאון הראש ישיבה שליטה, ומאז כותבים הכל לפי השנה והחודש שלנו, ולא חס ושלנו, לא חס ושלום שלהם, כי מה לנו עם האם. אז הוא מאוד הקפיד על זה. רבני הונגריה מאוד הקפידו על הנושא של התאריך הלועזי. יש תשובה של המהר"ם שיק, שהיה תלמידו הגדול של החתם סופר. החתם סופר עצמו כבר כותב בכמה מקומות. בדרשות שלו למשל הוא כותב, לא כאותם חדשים מקרוב המונים שכותבים בריש מגילתא מניין לידת משיח הנוצרים, וכותב וחותם עצמו שאין לו חלק באלוקי ישראל, אוי להם כי גמלו לנפשם רעה בתורת השם מעשו וחוכמת מה להם. זה לשונו של החתם סופר. תלמידו המהר"ם שיק כותב לגבי שאלה, לגבי מצבה אחת בבית הקברות של היהודים, שנכתבה המצבה בלשון, קודם כל השפה, הגופה, גם השפה וגם הגופן בלשון לעז, וגם התאריך הוא התאריך של אומות העולם עונים לנוצרים, ושאל מעלתו אם רשאים להניח את המצבה ההיא בבית הקברות או לטוח אותה בטיט, בפרט מה שכתוב בו את הזמן הנוצרי, או להשליך את המצבה החוצה. מה לעשות? אז קודם כל אומר המהר"ם שיק, גוף הדבר תמוע בעיניי, איך העיזו האנשים ההם להעמיד מצבה בלי רשות הגבאים? הרי בית הקברות הוא חצר השוטפין, וקיימנל שבחצר השוטפין אין רשאים להעמיד שום דבר שחברו השותף מקפיד עליו, כמובן בסוף פרק חזקת הבתים. ואם כן, בית הקברות שהוא חצר השוטפין, וכל מת קונה מקומו וכו' וכו', והגבאים של החבר'ה קדישא המחויבים להשגיח על זה, ומי שעשה שלא ברשותם מחויבים. טוב, אבל לגבי העניין אחרי שהדבר נעשה, אז כותב המהר"ם שיק, מה שעשו שכתבו מספר השנים כדרך החדשים גם כן בלשון לה, זו עבירה כפולה ומכופלת, שמספר החודשים שלהם אינם מכוונים למספר בני ישראל, ומה שסיימו במספר השנים למספר הנוצרי לדעתי זה איסור דאורייתא, שהרי כתוב בתורה בפרשת משפטים ושנאמר, ושם אלוהים אחרים לא תזכירו. אמרו חכמים שאסור לומר לחברו המתן לי בצד עבודה זרה פלונית, והמונה במספרם נראה לפי אני דעתי שעובר באיסור ההוא על ושם אלוהים אחרים לא תזכירו, ולכן מסיק המהר"ם שיק, מכיוון שהמצבה הזאת גורמת לכמה עבירות, דבר שגורם עבירה ודאי ראוי להשליך חוצה. מאוד, רבני הונגריה מאוד החמירו בנושא הזה. נהיה חתם סופר דרך המהר"ם שיק, דרך הבר מוישה שהוא גם היה הונגרי למיטב ידיעתי. דברצין הרוב, דברצין, איפה זה היה? הונגריה. של שאנחנו אומרים סנדיי מנדיי גם בגידיש, אז יש סיבה שאומרים שזה אלילים שהיה פעם ופעם לא היה, לא, זה כבר אין, אז זה הסיבה שמותר בגידיש להגיד את
כן, באמת מביאים פה מקורות גם על השמות של ה... דרך אגב, הפרשה, כן. אז נוכל לקרוא בשם אלוהים. מה שאומר שם, לקרוא שמות של אלילים. ואז הערתי, מישהו סיים לקרוא לאלוהים, אמרתי לו, לא, אני זוכר, לקרוא כבר 45 שנה, אחות טוב על קין נעמה, מפסיקים שם. אז הסברתי לו. זה צריך קורן, הוצאת קורן, מפסיק, אז נוכל לקרוא בשם אלוהים. טוב. יש גם בעיה עם שמות הערים. שמה? הערים של שם של עבודה זרה. תמוז עבודה זרה. אני לא יודע, אם שמות החודשים... אותם כותבים בקדושה. אם ניתנו מסיני... אז איך אפשר להגיד שתמוז זה שם של עבודה זרה? שם עבודה זרה. טוב. הגאון רב אושר וייס, כותב בשו"ת בספר מנחת אשר על שמות פרשת בו, הוא כותב סברה מעניינת. למה בכל זאת אנחנו הרבה אנשים טובים ויראים ושלמים מקילים בנושא הזה וכותבים בצ'קים ובמכתבים ובשימוש משרדי, כותבים את כל התאריכים הלועזיים. הרי יש פה כמה רבנים חשובים שאומרים שזה ממש דבר חמור. אז הוא כותב כמה סברות. אחת הסברות שהוא מסביר, הוא אומר ככה, דבר מעניין. אנחנו הצטווינו בתורה למנות את ניסן כראש לחודשים. ואם נהפוך חודש אחר כראש החודשים, למשל נחליט שחודש תשרי הוא הראשון, זה בדיוק מה שהתורה באה להפוך ולומר, החודש הזה לכם ראש חודשים ולא חודש אחר. אבל מבחינתנו, מה זה חודשים בכלל? חודשים מבחינתנו זה חודשי הלבנה. אבל חודשי הנוכרים, שהם לא חודשי לבנה, אז זה בכלל לא בכלל חודש ואין איסור למנות להם. למשל, אם הגויים היו מחליטים עכשיו למנות לא לפי חודשים, אלא לפי שבועות, לא היה חודשים, היה השבוע הראשון, השבוע השני, השבוע השלישי, הרביעי, החמישי, השישי, סך שבועות שיש בשנה אזרחית, היה אסור לנו למנות את המניין הזה? לכאורה לא. אז למרות שהם לא מונים שבועות, הם מונים חודשים, אבל החודשים שלהם זה חודשי חמה, זה לא חודשי לבנה. ואנחנו מצווים בחודשי לבנה שחודש ניסן הוא יהיה החודש הראשון. אבל שאנחנו מונים בכלל מניין אחר של חודשי שנה שאינם אלא פסקי זמן קצובים באופן שרירותי, ומה שהם קוראים לזה חודשים, זה לא משנה מבחינת ההלכה. ככה מיישב בסברה חדשה הגאון רב אושר וייס את הנושא הזה. השנים. מה? השנים הרי זה אחרי מלבד השלטורי. כן, אבל השנים, אז צריך להבדיל. יש פה כמה איסורים שונים. יש פה את העניין של הרמב"ן בפרשת בו, החודש הזה לכם ראש חודשים. בשנים זה לא שייך. בשנים אתה כבר נכנס לסברות אחרות שכאילו אתה משתמש, כאילו אתה מזכיר פה, או עניין של חוקותיהם לא תלכו, שזה חוקות הגויים. או ושם אלוהים אחרים לא תזכירו, כיוון שאתה מונה לשנות לידתו של אותו איש. אז יש אומרים שזה לא נכון. הוא לא נולד, אז נולד 4 שנים קודם, 4 שנים אחר כך, כל מיני. ולגבי בחוקות הגויים, אפשר לבוא ולומר שכמו שיש סברה באופן כללי בחוקות הגויים, המערי כותב שחוקות הגויים זה רק דבר שהם עושים עם, שיש לזה איזה פן של עבודה זרה. או פריצות, אבל דבר שהם עושים, למשל, פוסקים דנו לגבי כל מיני דברים. חלוק לבן לרופאים, להניח זר פרחים על קבר, האם זה חוקות הגויים או לא? יש אומרים שלא, כי זה לא איזה פולחן. זה דבר הגיוני, אז מכיוון שצריך בסופו של דבר לקבוע מניין של שנים, אז הם קבעו. אז לא שייך פה חוקות הגויים, ושם אלוהים אחרים זה לא ללידתו. מה שהרב אושר וייס אמר את הסברה שלו זה רק לגבי הרמב"ן, שזה שייך לגבי החודשים. לגבי השנים, נגיד סברות אחרות.
ועוד דבר כותב הגאון רבי אושר וייס, שמה שהתורה מצווה אותנו זה להחשיב את חודש ניסן כחודש הכי חשוב, כחודש הראשון, אבל אנחנו לא מצווים למנותו כחודש הראשון לכל עניין שימושי. הרי מצאנו בכמה מקומות בנביאים שהשתמשו בשמות של החודשים ולא הזכירו את המניין. לכן, זה שאנחנו מחליטים ומחשיבים את חודש ניסן כחודש הראשון, וכשאנחנו רוצים להחשיב חודש, אנחנו מחשיבים יותר את חודש ניסן, אבל בדברים שימושיים, בהזמנות לשמחות וסעודות מצווה, שמה זה עניין באמת של יקר וכבוד, אז ראוי באמת לכתוב את החודש שלנו. אבל דברים שימושיים כמו צ'קים ושימוש משרדי, אין בזה חשיבות, זה סתם איזה עניין טכני, אז אנחנו באמת מזכירים גם. אז יש בפוסקים כמה גישות, יש אומרים אתה מזכיר גם את התאריך הלועזי וגם את התאריך העברי, אז זה בסדר. יש אומרים לכתוב למניינם, יש אומרים אל תכתוב למניינם, יש אומרים תכתוב את הספרות, יש אומרים תכתוב את השמות, יש בזה כמה וכמה גישות שונות, הרב עובדיה, הציצי ליעזר, בדברי הפוסקים. אגב, יש פה תשובה מספר עמק המשפט לגבי סוחר ומזכיר דירה, שסיכמו ביניהם שהתשלום הוא כך וכך אלפי שקלים או דולרים, סכום של 500 דולר, כך וכך לחודש, ושהתשלום כל חודש ישולם ב-14 או 15 לחודש הלועזי. אחרי 3 שנים של שכירות בא המזכיר לסוחר ואומר, אתה חייב לי עוד חודש של שכירות. המזכיר בא לסוחר, כן, חייב לי עוד חודש של שכירות. אומר לו, למה? לא, תשמע, אני התכוונתי כך וכך לחודש, הכוונה היא חודש עברי, אתה כל פעם גנבת לי יום, עוד יום, עוד יום. בסדר, לא, לא, אמרתי לעצמי, אתה מאחר בתשלום וזה, אבל עכשיו, תשמע, עכשיו כבר עברו 3 שנים, חודש שלם, ההבדל בשנת לבנה לשנת חמה זה 11 יום, חודש שלם יש פה הפרש. אומר, מה פתאום, התכוונו כך וכך לחודש, ודאי שהכוונה הייתה לחודש לועזי. אומר, לא, אני התכוונתי לחודש עברי. לא הייתה שנה מעוברת, לא קשור. לא קשור לשנה מעוברת. לא, בתוך 3 שנים יש גם... רבי, לא קשור לזה. אמר לו, אז הלכו לרב. אז הרב פה, לכאורה, אם אנחנו מצווים תמיד להשתמש בחודשים העבריים, אז אולי המזכיר צודק. אז, אבל מכיוון שדיני חושי משפט, זה לא, זה נקבע על פי מה שהייתה דעתם, ומכיוון שהיום כולם כותבים את החוזה שכירות, וכשאומרים כך וכך לחודש בהקשר של חוזה שכירות, ודאי הכוונה היא לחודש הלועזי. זה ככה, ככה עושים היום חוזים. הוא כותב שרב ניסים קרליץ אמר לו, הרב אלישיב אמר לו, שאולי אצל אחוז בודד ומזערי מאנשי היישוב הישן, שאינם משתמשים כלל וכלל בתאריך הלועזי, אם היה חוזה שכירות בין שני אנשים מהיישוב הישן שמקפידים בכלל לא להשתמש בתאריך הלועזי, אז היה לומר שבאמת המזכיר צודק. אבל מכיוון שלא אלו היו נשואי המקרה, אז ודאי שהכוונה הייתה לתאריך הלועזי, ולכן ודאי מדי ספיקה לא יצאנו, ולהוציא ממון ודאי שהוא לא יכול. באמת יש יהודים שמקפידים מאוד. סבא שלי זכרונו לברכה לא היה משתמש בשעון קיץ בכלל. אצלו בבית תמיד היה שעון חורף. הוא לא היה מסכים להעביר את השעון לשעון קיץ. הוא היה חי את כל חייו לפי שעון חורף, גם אם זה היה קיץ. הוא לא היה מקפיד על זה. מה? בסדר, אז בתפילה בשעה 7 לפי שעון חורף. זאת אומרת 8. יש מדינה באמריקה המרכזית שלא מחליפים את השעון.
כולם מסביבה מחליפים. יש סטייטים, ארצות הברית שלא מחליפים שעון. יש סטייטים, אריזונה לא מחליפה שעון. עוד נקודה אחת לסיום. אם אנחנו מדברים על הקשר של תאריך לועזי, והגענו לזה דרך שמות החודשים, דרך חודש מהחשוון, תמיד הפריע לי, כן? תמיד הפריע לי, זה שמשתמשים בתאריך לועזי, בסדר, כן, זה רגילות, וככה פוק חזי. אבל תמיד הפריע לי שאנשים חוגגים יום הולדת לפי התאריך הלועזי. מה? נכון? חגגו לו את היומולדת לפי הזה. חגגו לו. אבל האחרונה... זה שחברות הבנקים שולחים לנו מזל טוב בתאריך הלועזי, בסדר, אבל אתה יהודי, תחגוג יומולדת בתאריך העברי, מה אתה חוגג את התאריך הלועזי? בפרט מצוי אצל חוצניקים וזה. אז לאחרונה קצת התערר לי הספק הזה, ויש לי אפילו אבא אמינה לומר שאם כבר חוגגים יום הולדת, אז זה רק לפי הלועזי. למה? אם כבר חוגגים, כי קודם כל יש באמת גישות שונות בפוסקים איך להתייחס ליום הולדת. האם בכלל יום הולדת זה בכלל יום שאנחנו מציינים אותו? מוזכר, כן, יש באמת פוסקים שכותבים, המנחס אלוזור, המנחס אלוזור, הרבי ממונקאץ', אז הוא פעם דרש בבית הכנסת ליום הולדת של שר הרפובליק. דרש דרשה ליום הולדת של של המלך. הנודע למשגב בכל העולם במידת טובו וישרותו. אז הוא אמר, יום הולדת אצל בני ישראל לא שמענו מרבותינו אבותינו הקדושים לעשות כן יום שמחות ביום הולדתם. לא ראינו שחוגגים יום הולדת, והטעם נראה פשוט, כי אמרו חז"ל, נוח לו לאדם שלא נברא מאשר נברא. אז ביום הזה שנולדת קרה משהו לא טוב, אז מה אתה חוגג את הנוח לו שלא נברא? נמנו וגמרו, נוח לו שמראה מסכת עירובין י' ג'. אז מה? אין עניין לכאורה. כן? לשמחה זו, מה עושה ביום ההוא? וזהו בישראל שקיבלו עליהם לשמור תרי"ג מצוות. אבל אומות העולם שיש להם רק שבע מצוות, הרי מה זה נמנו וגמרו? אמר ששם אומר שספרו כמה מצוות עשה יש וכמה מצוות לא תעשה. וראו שיש 365 מצוות לא תעשה ו-248 מצוות עשה. כלומר, יש יותר אפשרות להיכשל מאשר לזכות. אז נוח לא שלא נברא. לכן נמנו וגמרו. לא ברור למה זה לקח 2.5 שנים. אבל... זה לא פשוט לספור את המצוות עשה ולא תעשה. אתה רואה כמה ספרי מצוות יש, השגות של הרמב"ן לרמב"ם וזה, כולנו קיבלנו כל אותו, כן? אז לקח 2.5 שנים והחליטו, אבל אצל הגויים שיש רק 7, אז זה קל. אז אם אלה נוח לו, כן, אז אם אלה נוח לו שנברא, ולכן מצאנו בתורה רק יום הולדת את פרעה. לא משנה, אבל זה... ולכן אצלם, ובפרט מחסידי אומות העולם, כמו שר הרפובליק שלנו, לכן, כן, החוסן שלנו, ככה צריך לעבור בסוף, כן, שר הרפובליק שלנו, שהוא מחסידי אומות העולם ושומר על שם עצמו וכו', לכן אצלו זה יום של שמחה ומזל ומאכלים לו מכל הטוב ושיזכה לשנים טובות וימים על ימי מלך תוסיף וכו' וכו'. זו הייתה הדרשה של המנחס אלוזו. גם הדברי יציב כותב הרבי מצאנז, כותב אצל אבותינו הקדושים לא ראינו שחגגו יום הלידה באיזה שמחה, פשטות הטעם שנוח לו לאדם שלא נברא משנברא. אז אם כן, יש באמת מגדולי ישראל שלא ראו ביום הולדת שום סיבה למסיבה. אדרבה, אולי... יום עצוב. בספר דרך שיחה, שזה שיחות ששוחח יהודי בשם
הרב מן והרב משקופסקי עם חיים קניבסקי על סדר הפרשיות, אז הם שאלו אותו, קודם כל הם מביאים את מה שכותב האדרת. כתב האדרת, בכל ליבי כעסתי על המברכים לברכני ביום הולדתי ולשמחני בו. ומרגלה בפי מאודי שלא מצאנו שמחת יום הולדת בספרינו הקדושים, רק בלידת פרעה. האדרת לא אהב שאומרים לו מזל טוב ביום הולדת. אז אומר על זה רב חיים, בגמרא מפורש שבמלאות 60 שנה היו עושים סעודת כרת, משמע שביום הולדת אחר לא עשו כלום, אצלנו בבית לא עשו כלום. רב חיים אומר שאצלו, אצל הסטייפלר וזה, לא, יום הולדת, איך הרב קצין אמר מקודם? GMG? גורניש משגורניש, לא עשו כלום. אבל באמת יש גישה אחרת, עד כאן זה גישה אחת. 70 זה חוות יאיר כותב, נכון, יש 60, יש 70, אבל יש גישה אחרת. הגישה השנייה זה הגישה של הבן איש חי. הבן איש חי כותב בפרשת ראה שנה ראשונה, ושמעתי, ויש נוהגים לעשות בכל שנה את יום הלידה ליום טוב, וסימן יפה הוא. ושמעתי שיש מקומות נוהגים לעשות בכל שנה סעודה ביום שנכנס בו האדם בבריתו של אברהם אבינו. אם אתם רוצים לחגוג פעמיים הולדת, אז זה לא, אז אפשר, אנחנו נצא פה עם 3 ימי הולדת. יום הולדת העברי, הלועזי, ויום הולדת של, ואז גם העברי והלועזי של הברית מילה, זה 4. טוב. ומנהג יפה הוא וערב לי מאוד, אך לא נהגנו בזה. מה אמרת? הרי במלובר. יפה. אז באמת בספר שערי הלכה ומנהג של חב"ד, אז הם מביאים שבאמת הרי באמת אחד מזה, ומנהגי יש, מנהגי יום הולדת, להעלות התורה ביום השבת לפני יום ההולדת, ואם יום הולדת חל באחד מימים שקוראים בתורה, שיעלה גם ביום ההולדת עצמו. לתת צדקה, להוסיף בתפילה, להוסיף שיעור, ללמוד מאמר, להוסיף פעולה לזולת, הפצת התורה, להתבודד, לקבל עצמו, לערוך התוועדות של שמחה עם בני ביתו, אם אפשר לברך שכן על פגד חדש, על פרי חדש. קיצור, יש פה אגנצה עניונים ליום הולדת, אז באמת יש פה את הגישה של הבן איש חי בחב"ד, מול האדרת, רב חיים קניבסקי, סטייפלר, דורות קודמים, הדברי יציב והמנחס אלוזו, הרי האדמו"ר ממונקאץ'. אבל באמת, אם ניכנס למקור הדברים, יש, מביאים ראייה שלכאורה יש מושג, הבן איש חי גם כותב שכשאדם יש לו יום הולדת, אז זה יום של התגברות המזל. ולכן, יש באמת מקפידים לבקש ברכה מאותו אחד שיש לו יום הולדת, כי זה יום שיש לו כוח לברך, זה יום של התגברות המזל שלו. איפה, מה המקור לזה? כתוב בתלמוד ירושלמי, כתוב שהמלאק, מסכת ראש השנה, המלאק היה כושפן. מה היה עושה? היה מעמיד בני אדם ביום גינוסיה שלו, לומר לא במהרה אדם נופל ביום גינוסיה שלו. מה עשה משה? עמד, מה עשה משה? ערבב את המזלות. כלומר, המלאק, שהוא בא להילחם עם ישראל, אז הוא היה מחשב שהיה יודע לכוון את השעות, והוא לקח צבא שלם של חיילים ביום ההולדת שלהם. כי לא במהרה אדם נופל ביום ההולדת שלו. כלומר, הוא לא ברר אותם לפי המיומנות, אלא לפי תאריך לידה. ומשה רבינו ערבב את המזלות. אז רואים שיש מושג שיש התגברות המזל ביום ההולדת. אז על זה אומר רב חיים קניבסקי, שאומנם יש מקור בחז"ל שהמזל חזק ביום הזה, והוא בירושלמי, אבל אפשר שזה רק בגויים, כי ישראל מעל המזל, ואין מזל לישראל. אבל מנגד, אז אם ככה, זה עדיין מסביר שבאמת יום הולדת את פרעה, כי באמת אצלם זה יום לפי המזלות, אז זה יום שהתחזקות, התגברות המזל. אבל מביאים פה מספר זית רענן, שזה כתב אותו המגן אברהם,
ושם כתוב, הרי כתוב, הוא שואל למגן אברהם, אם אתה אומר שביום הלידה מתגבר המזל, הרי על צדיקים כתוב שביום שהוא נולד הוא מת. אז זה התגברות המזל? שהוא מת ביום הלידה? אז, מה? הוא לא מת מקודם, הוא מזל. אז אומר המגן אברהם, שאדרבה, זה שהוא מת ביום הלידה, זה לטובה, שממלא שנותיהן, והוא לא נהרג קודם זמנו, סימן שהוא הגיע לסיום התכלית, וזה מספר ימי חמלה, אז אדרבה, זה לטובה. רואים שהמגן אברהם, המגן אברהם היה צריך לבוא ולומר, תשמע, התגברות המזל זה רק לגויים, לנו זה לא שייך, ולכן לא שייך בכלל. המגן אברהם לא אומר את זה. אל לך ראיה חזקה לכל מדברי המגן אברהם, שיום הלידה הוא יום התגברות המזל, גם אצל יהודים, ולא רק אצל גויים. אז מה אני מסתפק, כן? כשהמלאק בחר את החיילים, לפי מה הוא הלך? שנייה. זה בדיוק הספק. הוא בחר יום הולדת לועזי או יום הולדת עברי. לכאורה הוא הולך לפי יום... אז אם ככה רואים שיום המזל, לכאורה אם הולכים לפי המזלות והתקופות, כן, הכל זה לפי תקופות החמה. אז יכול להיות שאדרבה, יום התגברות המזל, זה לפי שנות החמה, לפי התקופות הללו. אז אם ככה, אז יש לומר שאם כבר אתה חוגג יום הולדת, אז, וזה המקור, אז זה על הועזי, ולא העיף. אבל מצד שני, משה רבנו נולד בזין אדר, ונפטר בזין אדר, בגלל שמספר ימיך המלא. ולא בגלל המזלות. ולא בגלל המזלות. בסדר, לפי המגן אברהם זה כן בגלל המזלות. אדרבה, בגלל שזה יום של התגברות המזל שלו, לכן הוא נפטר ביום הזה. כי אז הגיע זמנו, וזה לא היה קודם זמנו. אלא אם כן אומר שאולי באותה שנה, מה זה משתלב? כל 19 שנה, נכון? 120 מתחלק 19. טוב, צריך לחשב את החישובים האלה. הכל פנים אפשר להחמיר ולחגוג. יש על מה לסמור. זה שהרב ניתן, הרב ניתן, תראי איזה רב ניתן.